הגמרא במסכת חולין בדף קוף למתת עמוד ב' כותבת, המן מן התורה מניין? איפה למדנו בתורה על המן? מאיפה? עכשיו, מה זאת אומרת מאיפה? במגילת אסתר. יש לנו כל איזה אחד מ-24 ספרים. לא אומרת התורה, אומרים חז"ל, איפה זה רמוז? בתוך חמישה חומשי תורה. כידוע, כל דבר בעולם רמוז בחמישה חומשי תורה. הגאון מווילנה היה אומר שכל החמישה חומשי תורה, כל ספר זה כנגד אלף אחד בהיסטוריה. אנחנו עכשיו בסוף האלף החמישי. השואה הייתה בפרשת של הקללות, של התוכחות וכו' וכו'. ואנחנו ממש בסוף, לפני וזאת הברכה. אנחנו עכשיו בשלב של האזינו. ניצבים ואילך, האזינו. אז שאלו איפה רמוז המן? אומרים חז"ל פסוק שלכאורה לא כל כך מובן מה הקשר שלו. אומרים חז"ל את הפסוק בספר בראשית פרק ג' פסוק י' ויאמר מי יגיד לך כי ירום אתה מן העץ אשר ציוויתיך לבלתי יכול ממנו אכלת. הפסוק הזה רמוז המן. איך? אדם הראשון הולך וחוטא. וחוטא. במה הוא חוטא? בחטא שהביא מוות לעולם, אוכל מעץ הדעת. ואומר לו הקדוש ברוך הוא, מי יגיד לך כי ירומה, כי ירום אתה? כי הרי הוא התחבא ואמר לקדוש ברוך הוא, אני הייתי ערום, לכן אני התחבאתי. המין העץ אשר ציוויתי לבלתי יכול ממנו אכלת. מה הקשר לכאורה בין המן הזה להמין העץ? מה, סתם משחקי מילים? זה היי ממנון, זה היי ממנון. אם זה סתם משחקי מילים, אז היו מוצאים המן אחר. לא חסר בתורה משפטים שכתוב בהם היי ממנון. יש למשל רמז יפה בתורה על המן אחר, שזה חז"ל לא מביאים. בספר דברים, בפרשת עקב, פרק ח' פסוק ג', ויענך ויריבך ויאכילך את המן. אחרי שעם ישראל צמו, הרי מה אסתר ביקשה? צומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים, לילה ויום. וגם אני ונערותיי יצום כן. מה זה צומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו? אומרים חז"ל, הרי אם אתה אומר למישהו תצום, מה זה תצום? או אל תאכל ואל תשתה. ברור. למה כפול? אלא זה היה בדיוק בליל הסדר. אז היא אמרה להם, צומו עליי ואל תאכלו מצות ואל תשתו ארבע כוסות. לבטל. לבטל. אז אחרי שויענך ויריבך, אחרי שצמנו והתעננו בצום, ויאכילך את המן. אכלנו את המן, לקחנו אותו בזריזות. זה רמז אחד. רמז אחר כתוב בספר יהושע. בפרק ה' פסוק י"ב, זה מתחיל... זה מתחיל בפסוק י"א, ויאכלו מעבור הארץ ממחרת הפסח מצות, וישבות המן ממחרת, זה ממחרת הפסח, אחרי שהם אכלו, ומי זה המן? שמה זה המן שהם אכלו עם ישראל במדבר, אז המן הפסיק להם, וישבות המן ממחרת הפסח. אז על זה המליצו מליצה, וישבות המן, מתי המן תלו אותו? ממחרת הפסח. למה? כי הרי הם צמו בפסח, ואז היא עשתה את המשתה. אסתר הזמינה את המן ואת אחשוורוש, ואז הזמינה אותם ליום המחרת, ואז תלו אותו באותו יום. אז זה, וישבות המן, מתי המן השביתו אותו? ממחרת הפסח. אז זה עוד רמז. אבל לא מביאים את כל הדברים האלו, מביאים פסוק המין העץ. אשר ציוויתי לבלתי יכול ממנו אכלת. מה הקשר? שמעתי ביאור יפה בזה. שזה ביאור שלצערנו, לצערנו, לצערנו, אנחנו בבעיה. על פי הביאור הזה. אנחנו בבעיה קשה עם הביאור הזה. בוא נסתכל על המן. המן היה 22 שנה ספר של כפר קרצום. ספר. ספר אנשים. נסגרה המספרה. הלך לפוליטיקה. הלך לפוליטיקה. פותח מפלגה. נבחר עד כדי כך, באגרות שהוא שלח, אחר כך בגזרות,
מה היה כתוב באגרות? איך הכתירו אותו, אלו שכתבו את האגרות, כל החכמים? איך הכתירו את המן? גדול הדור. גדול הדור. הם כתבו. הגיע אלינו אדם אחד מצאצאי עמלק, והוא איש חכם וכו' וכו', מגדולי הדור. כל אחד והגדול הדור שלו, כן? יש אחד שגדול הדור שלו זה המן, יש אחד שגדול הדור שלו זה מרדכי. אבל לא היה גדול הדור, הוא היה חכם. הגמרא אומרת, לא היה אדם שיודע לדבר לשון הרע כמו המן. איזה לשון, איזה פיתוי, משהו מקצועי. היה מוטוריקן, הכל פאפאפא יודע לדבר, יודע הכל. אפילו את אחשוורוש, המלך הגדול הצליח להפיל. יש על זה הרבה מהלכים. אבל המן היה עשיר גדול, עשיר גדול מאוד מאוד מאוד. היה וישם את כיסאו מעל כל השרים. וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן. כי כן ציווה לו המלך. והמן עולה ועולה ועולה, ויש לו חכמים ויש לו אבים ויש לו יועצים. עד כדי כך, עד כדי כך, שאסתר מובא בגמרא שהיא אמרה, גבה המן מאחשוורוש, וחלילה גבה המן אפילו חס ושלום מהקדוש ברוך הוא, כאילו, הקדוש ברוך הוא נותן לו כאילו לעשות הכל. זה אמרה, כאילו, מה אתה, עד כדי כך, יותר, המן גבה יותר ממך? ולא היה מישהו, אפילו החשברוש לא היה יותר מאמן. למה? כי החשברוש, הוא בפועל היה יושב מסיבות, 180 יום עושה משתאות, שמחות. מי שהיה בפועל יוצא ובא, נכנס, כל אמן. המלך הוא היה חותם את גומי רק, כן? טבעת, ויעשר את טבעתו, והתנה לאמן. וגם את זה הוא נתן לאמן. אין. זה הטופ שבטופ שבטופ שבטופ. ועם כל זה, מגיע האמן לרגעים כאלה שמרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. יהודי זקן, דוס, אין לך קשר אליו בכלל, לא משתחווה לך. מה קורה באותו רגע? וכל זה איננו שווה לי בעת אשר אני רואה את מרדכי היהודי, שלא משתחווה. זה צריך טיפול פסיכולוגי. מה יש לך? מה יש לך, ריבונו של עולם? אתה מלך העולם. אז יש איזה יהודי, אל תתייחס, אל תתייחס. לצערנו אנחנו רואים את זה הרבה. מגיע בן אדם לבית הכנסת, יש לו כסף, יש לו אישה, יש לו ילדים, יש לו עשיר, יש לו הכל. הוא הכי קרוב לרב, הוא יש לו מכוניות. פתאום העלו מישהו אחר לעלייה שלו בטעות. מה קורה? מתקיים בפסוק, ויפתח השם את פי האתון. פה, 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 מתחיל לדבר. אתה לא מתבייש, מה, העלית אותו? או מישהו פוגע לו בכבוד קצת, בטעות. מה יש לך? מה? אז מישהו אמר לך, מה? מישהו גנב אותך, מישהו לקח לך כסף? אין לך איך לשלם? חובות? מה אתה נמצא בסערת רגשות כאלה? מה יש לך? ויפתח השם את פי האתון. אבל זה לא השם פותח, זה הוא פותח לעצמו. כל זה איננו שווה לי, ואתה רואה אותו כועס, זה מתרתח, וכאילו, מה הפסדת עכשיו? כסף, קצת כבוד, כמה גרמים של כבוד. ולא, ואני למד את הגבאי הזה לקח, ואני לא בא להתפלל פה יותר. לצערנו, אפילו לפעמים אנשים מגיעים להרמות ידיים מכלום, משטויות, ממה? ממה? דרך אגב, שמעתי, ראיתי איזה סיפור יפה. אחד הגיע לרבי משה פיינשטיין. אמר לו, כבוד הרב, אני לא יודע, לא יודע באיזה יד הילד שלי צריך להניח תפילין. אז הרב פיינשטיין שאל אותו, באיזה רגל הוא בועט בכדור, הוא משחק כדורגל. אז הרב רצה להראות לרב פיינשטיין שהוא צדיק. חס ושלום, חס ושלום, כדורגל. תרבוש יובון, זה תרבוש יוון. חס ושלום. בא לתת הרצאה לרב פיינשטיין. אז הרב פיינשטיין אמר לו, בסדר, אז באיזה יד הוא מרביץ לילדים? כאילו, יש בזה עומק. העומק הראשון הוא תרבות יוון, לא תרבות יוון. ומה אתה משגע אותי? אתה ילד בסך הכל. והעומק העוד יותר, אם הוא לא משחק כדורגל ולא מוציא את המרץ שלו על כדורגל, הוא יוציא את זה על הילדים. אז המן היה ברום הדרגה, ובכל אופן,
שום דבר, שום דבר לא שווה לו, לא מחשיב את זה בשעה שהוא רואה את מרדכי היהודי. מה קרה? יש לך הכל. לא, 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 אבל זה, זה, זה. וזה בעצם גם הרעיון של היצר הרע. היצר הרע, יש לו בעיה. למה? כי היצר הרע אומר, איך אני יכול לשכנע בן אדם שיעשה עבירות? איך אני יכול לשכנע בן אדם שיעשה עבירות? הרי יש גיהנום. הרי יש זוועות, הרי יש דברים מפחידים. אז הוא בא ואומר, או, יש לך דברים, אתה לא יודע, אתה לא יודע כמה דברים טובים יש בצד השני. אתה לא יודע ככה, כמה, וואו, האיסור, כמה מפתה הוא האיסור. הוא צובע את העבירה. על זה היה אומר הבעל שם טוב, להסביר את הגמרא בשבת, בדף עיני עמוד א', שוחט משום מה חייב. רב אמר משום צובע. שוחט, אומר מי זה שוחט? המלאך המוות, הוא שוחט את כולם. למה לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא שוחט אותו? למה הוא חייב? משום צובע, הוא צובע את העבירה, צובע, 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 צובע לך. צובע, וואו, וואו, וואו. אז לכן הגמרא אומרת במסכת חולין בדף קופתת עמוד ב', שכל מה שהתורה אסרה, היא גם התירה בדבר אחר. אסרה אדם, התירה כבד, וכו' וכו'. אז באה יצרה מחלו, לא, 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 דווקא את הדבר הזה, את הדבר הזה, את הדבר הזה, זה, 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 זה. האסור, אתה לא תואם. אתה חייב לטעום את האסור. את האסור לך. מה הם גנובים עם טקו? את האסור, את האסור, את האסור. בן אדם יש לו הכל, הכל מותר. אתה יכול ליהנות בכל הדברים אותכם. לא, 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 את זה, את זה, את זה. הוא כסי לא יבין את זאת. דווקא את זה אני רואה, את האסור. וזה בדיוק הרעיון אצל המן. למה? יש לך הכל, לא, לא, דווקא את זה אני רוצה. את מה שמרדכי לא יכרה ולא ישתחווה, את זה. וכל מה שיש לי לא שווה לי, לא, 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 לא שווה, לא שווה, לא שווה. כל המצוות, כל היתר, כל הנקודות היתר לא שווים. רוצה את האיסור. אם נתבונן, זה בעצם היה הרעיון אצל אדם הראשון. אדם הראשון, היה איתו בעיה. מה היה בעיה? הקדוש ברוך הוא שם אותו בגן עדן. ויצב השם אלוקים על האדם למור, מכל עץ הגן אכול תאכל. בראשית פרק ב' פסוק ט"ז. פסוק י"ז, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אכלך ממנו מות תמות. מכל עץ הגן אכול תאכל, תאכל כמה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, איפה שאתה רוצה. רק עץ הדעת אל תאכל. מיליונים של סוגי עצים. תאכל מזה, מזה, הפרסקים ומשמשים וענבים. ותהנים, והכל, הכל, הכל, כל שבעת המינים, כל סוגי הפירות, כל הסוגים שמוכרים ושלא מוכרים, הכל יש לך. באדם הראשון בסוף ממה אוכל? דווקא ממה שאסור. וכל זה איננו שווה לי. וכל זה, מה? יש לך כל כך הרבה. יש לך כל כך הרבה. למה? למה? ואתה יודע שכי ביום אוכלך ממנו מות תמות. אז למה? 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 וזה בדיוק מה שהגמרא אומרת. המן מן התורה מניין. הרי לכאורה המן הוא לא היה מפגר. הוא לא היה מפגר, הוא לא היה צריך טיפול פסיכולוגי. הוא היה חכם, הוא הצליח להטות את ליבו של אחשוורוש. שואלת הגמרא, איפה מצאנו? איפה מצאנו בתורה סוג של הנהגה כזאת, שבן אדם יש לו הכל, ועם כל זה הוא מחפש מה שעשו. מחפש מה ש... וזה לא מובן, לא מובן פנית, יש לך כל כך הרבה, למה אתה רוצה להסתבך? בן אדם לא אוהב סיכונים, אתה לא אוהב סיכונים, למה? אומרת הגמרא, כן, כבר קדם, אדם הראשון. כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. ועם כל זה, מה הוא עושה? אוכל. אבל אומר לך, מכל עץ הגן אכול תאכל. מכל עץ הגן, אתה יכול לאכול כמה שאתה רוצה, אתה יכול לאכול. רק דבר אחד, מה קורה? מזה אוכל. המן, יש לו את הכל, יש לו את הכל, יש לו את כל הרכבים, את כל הסוכלות, אבל יש משהו אחד שלו. דווקא בזה הוא נופל. וזה מה שאומרת הגמרא,
המן מן התורה מניין? איפה ההנהגה הזאת? איפה ההנהגה הזאת נמצאת אצלך? איפה? ואם נתבונן נראה שזה לא רק אצל המן, זה אצל כל אחד ואחד. למה? כל אחד ואחד מה רוצה? רוצה את הדבר שאין לו. רוצה את הדבר שאין לו. רוצה את הדבר. אומרים, והדשא של השני ירוק יותר. כל הזמן בן אדם אומר, וואו, השני שם. השני שם. זה מה שאין לי, מה שאין לי, וואו. וואו, את זה, את זה, את זה. את השני, את הדבר. גם בהנהגות. בן אדם לחברו. בנהגות של בן אדם לחברו. כשיש לבן אדם הנהגות, אז מבינים שאם יש לבן אדם מישהו, אתה צריך מבחינה הגיונית לא לקנות בו. אתה בן אדם, מה אתה מקנה בו? התורה גם מצווה בזה. התורה אומרת בפרשת יתרו, בספר שמות, פרק כ', פסוק י"ד, לא תחמוד בית רעך, לא תחמוד אשת רעך, ועבדו ועמותו ושורו וחמורו, וכל אשר לרעך. שאל הרב גלינסקי פעם, המפרשים שואלים את זה. הוא אומר, למה אחרי שפיראת, לא תחמוד בית רעך, אשת רעך, עבדו, עמתו, שורו, חמרו, וכל אשר לרעך? למה פיראתת? למה חזרת? אמרת הכל. אמרת בית, אמרת אישה, אמרת נכסים, עבדו, עמתו, שורו, חמרו. מה באת לרבות וכל אשר לרעך? אמר הרב גלינסקי רעיון עצום. הוא אומר, לפעמים בן אדם בא לרוצה לקחת מהשני. פש, איזה רכב יש לו הבן אדם הזה. איזה BMW, איזה פרארי, איזה זה, וואו וואו וואו. אומרים, אין בעיה, אתה רוצה את הפרארי? תקח את הפרארי עם השלום בית שלו, ועם האיסורים שלו, ועם הילדים הלא מחונכים שלו, ועם החובות שלו, ועם הצרות שלו, ועם כל הבעיות שלו. אם אתה רוצה את אשת רעך, ואת בית רעך, ועבדו וחמורו, תיקח גם את כל אשר לרעך. את כל החבילה. כל החבילה. לא רק את זה. זה בעצם הדבר. שבן אדם תמיד רוצה את מה שאין לו, את מה שאסור. ולא רק זה, לפעמים הוא גם בכפוי טובה, כפוי טובה. הרבה אנשים אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה אתה נותן לי את זה? ריבונו של עולם, אתה נותן לי את זה? למה אתה נותן לי מספיק אוכל? למה אתה נותן לי מספיק? יש לך. יש לך כל כך הרבה, לא, אבל אין לי את זה. למה אני לא יכול לשבת במסעדה של 300-400 דולר והוא יכול? מה זה קשור? יש לך! לא, מה שיש לי זה לא שווה. למה אני צריך לנסוע עם סוברו שנת 2000 והוא קונה כל שנה רכב? רגע, אבל יש לך סוברו. הסוברו שלך זזה? אתה משתמש? לא, הרכב שלי לא שווה בכלל לעומת הרכב שלו. מה אתה משווה בכלל? זה ההנהגה של המן. זה כל זה איננו שווה לי. זה כל זה איננו שווה לי. הדבר היחיד שאנחנו יכולים להתנהג כמו המן זה ברוחניות. אם בן אדם יגיד, עשיתי מספיק, עזוב. לא ידרוש מעצמו, אז הוא לא יתקדם הלאה. אתה יכול להגיד, כמה למדתי, וואו, לא למדתי מספיק, לא שווה. צריך ללמוד עוד. כמובן, לא שבן אדם ירד בדרגה של רוחניות, לא שבן אדם יהיה בדיכאון מזה, אבל בשביל הדרבון. אז זה הרעיון שיכול להיות שאפשר לומר, שבפורים יש עניין להגיד ברוך המן, ארור מרדכי, להפוך את היוצרות. מה כל כך ברוך המן? יש לו מידה אחת. מידה אחת שביום פורים, שזה יום ענק, יום גדול ונורא, פורים, יש בו אורות גדולים, קדושה עליונה, דברים מופלאים. ואין מחסומים, יש שערי שמיים פתוחים וכו' וכו', כל הדברים הללו, אבל את המידה הזאת, את המידה הזאת, של המן צריך לקחת אותה לרוחניות, לקנאת סופרים תרבה חוכמה, לבוא ולעלות הלאה והלאה והלאה. אז זה היסוד של המין העץ, המן מן התורה מניין. כן, המן מן התורה, בדברים של תורה, יש לנו מקור, יש לנו דבר, אפשר לבוא ולהתנהג בצורה הזאת. השם מזכה אותנו שנדע איך לנתב את המן הרשע, לקחת אותו לחלק התורה, לחלק הטוב, כי הגמרא אומרת, מבני בניו של המן עמדו תורה בבני ברק. כן, עדיין, יציאו את החלק הרע שבו, זרקו אותו, והשתמשו בחלק הטוב. דרך אגב, ראיתי סיפור שמישהו הגיע לרב שטיינמן, אמר לו שיש איזה ראש ישיבה אחד, שאמר שאדם, ראש ישיבה שמעיף בחור
בשבת מהישיבה, אז הוא עובר עבירה, כי זה בורר. פסולת מתוך אוכל. בשבת אסור לברור. הרב שטיינמן הזדעזע, הוא אמר, מה? לקרוא לבחור פסולת? ואז הוא אמר, ראש ישיבה שקורא לבחור פסולת, הוא בעצמו צריך לעוף. ולא מדובר בבחור צדיק. בחור וואו, ירא שמיים. בחור שצריך כן. כן לסלק אותו. ולא פסולת. זה בעצם ההבחנה שלנו, שכל בן אדם, כל אחד מסתכל על החיים שלו, על הרצונות שלו, על המאוויים שלו. צריך לדעת, לא להיות בבחינה שכל זה אינו נושא ויליה. הקדוש ברוך הוא נתן לך, תשמח במה שיש לך. ולא להיות חלילה בנקודה הזאת גם כמו האדם הראשון. מכל עץ הגן אכול תאכל, ומזה לא. מזה לא. השם יזכנו.